נחמן נורא, שיזכה לחופה ולמעשים טובים. זה יעשה אני לך לזבן, והילד הזה ילך להפסש. איזה כיף, איזה כיף. מה אתם עושים? מה אתם מפיצים? דחירוס, אבות פר סבא. סבא זנא. בוס? יש מפלגה של סבא? מפלגס? לא מבין במפלגס, ננח. Don't put this on the internet. This is not funny. It's not funny. It's not, ננח is funny. What does this make, ננח?